להורדת הדגל, המסדר יעבור לדום, מסדר דום. אנחנו נכנסים לספירת לילה. יש מתיחות, אגפי חמאס, 5 ו-1. מחזירים אוכל לסירוגין. האגף היה סגור, הם קיבלו ענישה וחודש ביקורים. ערב טוב. נאג'י, עבדי, סעיד, סאבט, עדאלי, ראיד, מוג'אהד, חטאב. ערב טוב. ערב טוב. לפני חודש ימים, אסיר באגף ההפרדה ירק על סוהר. מבחינתי זה היה חצייה של קו אדום, מוגש כתב אישום, ואנחנו נוודא שאותו אסיר יחטוף לפחות עוד 3 שנות מאסר על האירוע הזה. אני שופט 9 מעצר עולם, ב-50 שנה. אני נעצרתי בין 19 שנה. קטן. היה לו שער, היה לו. היה לו שער. עכשיו אין. יש לי עוד 18 שנה. הרגתי מתנחלים בשטחים, בגדה. לא התחתנת. חבל. היית צעיר. לא ראה אישה בכלל. החיים שלי. الدهر لم يكن شيئا مذكورا יש שם ציור של כביכול חטיפת חייל עם הכיתוב והמילה חטיפה ודברי הלל ושבח. ברגע שהכוח ימל נכנס, אתה משאיר שני לוחמים עם נשקים וכלבן. כן, כן. עד נפל כאן, עד. מטלוב منهم ان يقتلوا هذا الشباب يقتلوا وقته وعمره وخياله وعقله وفهمه شو بتمس غير ما يفسد اخلاق الشباب لانه الشباب هذا عماد المجتمع الله اكبر السلام عليكم